How are your Hebrew listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? אדם נמצא בחנות משקפיים. איזה זוג משקפיים הוא הולך לבחור? שלום, אתה מחפש משקפיים? כן, אני לא רואה כל כך טוב בזמן האחרון. בסדר, אתה מעדיף את אותו הדגם שיש לך עכשיו? ובכן, אני כבר לובש משקפיים בצורת ריבוע הרבה זמן, אז אני רוצה לנסות מודל אחר. בטח. מה דעתך על העגולות האלה? אני לא חושב שזה יתאים לפנים שלי. אני פשוט אקח את אותה הצורה כמו שיש למשקפיים שלי כרגע. יש לכם משהו עם מסגרת שחורה? ודאי. מה דעתך על זה? כן, זה מוצא חן בעיניי. אני אקח את זה. איזה זוג משקפיים הוא הולך לבחור? אדם נמצא בחנות משקפיים. איזה זוג משקפיים הוא הולך לבחור? שלום, אתה מחפש משקפיים? כן, אני לא רואה כל כך טוב בזמן האחרון. בסדר, אתה מעדיף את אותו הדגם שיש לך עכשיו? ובכן, אני כבר לובש משקפיים בצורת ריבוע הרבה זמן, אז אני רוצה לנסות מודל אחר. בטח. מה דעתך על העגולות האלה? אני לא חושב שזה יתאים לפנים שלי. אני פשוט אקח את אותה הצורה כמו שיש למשקפיים שלי כרגע. יש לכם משהו עם מסגרת שחורה? ודאי. מה דעתך על זה? כן, זה מוצא חן בעיניי. אני אקח את זה. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.